מעיין אלעד, קומפס גיימינג, 2022. כמה ששם, לא יודע. אני מתחיל, מוכנים? יאללה, 10 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, זמן. עוד ארבע.
חייב להיכנס לסט ארוך. חצי דקה. יאללה, 5 שניות, 14. יאללה, תעלה, 10 שניות. 5, תעלה, עוד אחד. Yeah.
מה את צלמת? לעשות עוד פעם עם צלמת? לא! כן, את רואה. אני אעשה בגלל. גם פה אין לי פוקוס? בסדר. רואים? לא, כן. לא, סבבה. קו. אתה יודע מבית צילמת? רואים את הקו. כן, כן, בטח. הנה עוד. זה, את הקו השני שם. היי! מה? מה? רגע. עוד משהו? זהו, לא? כן, תודה.